זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אפריל 2013, במכרז הראשון זכה עמי אלימלך, ומאז עבר זמן וצלחנו עוד זמן ועברו עוד חודשים ועוד ימים, וברוך השם הגענו הלום. עלינו ברוך השם לקרקע לפני מספר חודשים בסיוע הרב של ראש העיר, וכמובן זכינו שאת היתר הראשון לעבודות אפר שקיבלנו בנובמבר האחרון, זכינו וידידנו נועם רווחה, המהנדס החדש של העיר, שאפשר לומר בהחלט פנים חדשות באו לכאן, וכאן המקום להודות כמובן בראש ובראשונה לראש העיר וכל הצוות שגרמו לחילופי גברי, ואנחנו מקווים שהמחלקה תמשיך עם חילופי גברי על מנת להקל על כל היזמים ועל כל האזרחים שבונים בקריית מלאכי, חס ושלום לא להפלות בין אחד השני, אבל שלכולם יהיה במאור פנים. וכשמו כן הוא, אני רוצה לומר קודם כל, נועם רווחה הגיע, כשהוא הגיע לקריית מלאכי הוא אמר, הכרטיס ביקור שלי, מי שמגיע אליי עצבני יוצא מחייך. אז הרווחה תהיה לנו ברוך השם. ולפני שנפתח בדברים, אני אזמין כמובן לפתוח בדברי תורה וברכה של הרב אמר הדאטרה, הרב ירוסלבסקי, בבקשה. בכבוד ראש העיר והקהל הנכבד שבא להשתתף במסיבה של הלכת אבן פינה, ואחרון חביב למי אלמלך, שברוך השם הוא זוכה היום לבצע את הנחת אבן פינה. אנחנו נמצאים היום ביום מיוחד, שזה אחד מארבעת ראשי שנים שיש לעם ישראל, כמו המשנה אומרת, שככה הלכה, שב-15 בשבט ראש השנה לאילן. המיוחד שבאילן כתוב האדם עץ השדה. הגמרא אומרת שחילה, מה הדמיון בין אדם לעץ? העניין הוא כמו שאדם שהוא קטן, מידותיו נמשכים לדברים פעוטים, שהוא גודל הוא נמשך לדברים טובים יותר. הגמרא אומרת שכתוב, פעם אחת כתוב שצרים על עיר, אז יש עץ מאכל, כתוב לא תכרות כי ממנה תאכל. פעם כתוב אותו תכרות וקראת. יש, אם זה עניין, אם זה עץ מאכל, או אם זה יש תילן שרק. הגמרא אומרת גם כן, מה זה מסמל? אם האדם הוא תלמיד חכם הגון, אז צריך להקים אותו כדי לקבל ממנו תורה, ואם לא, אז צריך להתרחק ממנו. מה מסמל תלמיד חכם? בן אדם שהבריות אומרים שהוא אדם טוב, מכבדים אותו, למה? הוא תמיד מקרב את כולם. עם יהודי תמיד עם שמחה, תמיד הוא מקרב, הוא צריך תמיד שיהיה לעשות דברים טובים. עכשיו הוא מקים כאן קריה, ברוך השם, שזה יהיה לתפארה. יהיה רצון שהבניין יושלם בקרוב ויתמלא בתושבים שיהיו מרוצים ושמחים במקום הזה לגור. וזה יהיה גם כן טוב לעיר ולראש העיר, שיבלבלו לו פחות במוח, יהיה כאן הכל מסודר ומתוקן על הצד הכי הכי טוב. ושיהיה במהירות וביעילות עם כל הברכות. וזה יהיה אשלם זה הבניין, וזה יהיה בקרוב ממש. אמן כן יהיה רצון. כמו שאמר הדאטרה הזכיר, שהיום אנחנו נמצאים בחג האילנות, המיוחד באילן, בתקופה הזאת של השנה, האילן הוא ללא עלים, ללא פירות, ללא שום דבר, ואנחנו כבר חוגגים את חג האילנות, כי אנחנו היהודים מלאי תקווה, מלאי אמונה, שהעתיד יפרח ויצליח. כאן, ברוך השם, היה צריך הרבה אמונה, הרבה אמונה, אנחנו גם כן נמצאים בקריית מלאכי, וברוך השם, העיר הזאת סבלה המון,
והעיר זכתה עכשיו לראש העיר שמפיח תקווה. יש הרבה קשיים, אבל הוא קשוב ומסור, ואנחנו מאמינים שבעזרת השם נעשה ונצליח. אני אזמין את ראש העיר בבקשה לברך. צהריים טובים לכולם. כבוד המרן דאטרה, רבה של חב"ד, הרב ירוסלבסקי, סגן ראש העיר חיים שטיינר, חברי העירייה, שלומי מלכה, צלי מזרחי, קהל קדוש, קבלנים, דוקטור שלום אלדר, המהנדס היקר, שהביא גם אור לקירת מלאכי, אני אומר לכם, מגיעות לו מחיאות כפיים. ידידי מאיר אגר, כל אחד לפי כבודו, לפי מעלתו, ציבור יקר. הוא הקדים צלי לאור המצב, אני אומר לכם את זה בכנות, האנשים מהמנהל נמצאים פה כרגע מולנו, ואז הם תופסים אותי עם כמה קבלנים פה לפני דקה אחת, ואז הוא אומר לו במשפט, הוא אומר לו, תקשיב, אם ראש העיר לא היה מתנהל ממקום שאכפת לו שהמקום ייבנה, בארטוביה לא היו חותמים על הטאבה. המשמעות היא שהתהליך שהיה צריך לקום במקום, היה צריך שותפות ממקום של יושר, אמינות, עם התושבים שלנו מעבר להגביז ובארטוביה, וההצלחה שהנבנו מהמקום הזה, אלה התוצאות. ועד אנחנו צריכים להבין את זה במקום טוב, כי אנחנו הולכים למקום באמת של ראייה אחרת, ראייה רוחבית, ראייה עתידית של קירת מלאכי, במקום שקירת מלאכי צריכה לראות את האור. ועצם העובדה שאנחנו הולכים לתהליך של בנייה בקירת מלאכי בעזרת השם, ש-6,000 יחידות דיור, זה לא פשוט. והנה ידידנו שזכה עכשיו, עמי, שמקים את המקום הזה, אני אומר לכם, מקום שהוא ייתן אור לקירת מלאכי, כי הוא ממקום שאכפת לו מקירת מלאכי, ואני בתקופה שאני נמצא שנה וחודשיים בערך, יום יום הוא לא עזב אותי מהמקום הטוב, וכמה אפשרויות היו לו לעזוב את המקום הזה מבחינת הבנייה. אנשים רצו את הבנייה הזו, שהם ייצרו את זה מצב לעצמם ממקום שאכפת לו. ועל זה אני מברך, עמי, אתה מאלה אנשים עמודי התווך של קירת מלאכי, מהמקום הטוב. וזה חשוב לקירת מלאכי, שיבוא אוכלוסייה גם טובה לקירת מלאכי, כי יש חזון לעיר הזו, יש עתיד לעיר הזו. אנחנו הולכים גם במקביל לאזור התעשייה תימורים לבנייה, שאנחנו חושבים שזה העוגן החשוב לקירת מלאכי היום, זו הבנייה של אזור התעשייה תימורים. אם אנחנו ניקח את העוגן הזה שהוא חשוב לקירת מלאכי, זה יכול להניב פירות לקירת מלאכי, אם באמת, אם העתיד לקירת מלאכי, אזור של הייטק במקביל, כי אותם ילדים שלנו צריכים לדעת שמסיימים את הצבא, יש להם לאן לחזור. אם לא ידעו שיש להם חזון, אנחנו נשאר פה בודדים. וזה העתיד של קירת מלאכי. וזה האור שאנחנו נותנים על קירת מלאכי, ויאמר לזכותו של המהנדס החדש, שאכפת להם מהעיר, כאילו הוא תושב העיר. כל מי שבא אליו יוצא ממקום שהוא שמח, וזו מה שחיפשנו לקירת מלאכי היום. הבאנו הנהגה חדשה, מנכ״ל חדש, גזבר חדש, מהנדס חדש, מנהל תשתיות חדש שיהיה, ועל כן הדרך שאנחנו במקום הטוב. אנחנו הולכים על החינוך, הורדנו ממקום של רווחה, הורדנו יותר מ-10% לכיוון החינוך, דבר שלא מובן מאליו, דבר שהוא לא פשוט, אבל אנחנו מבינים, מעבר שזה רווחה, אנחנו צריכים גם את המקום הזה, להבין את הנפשות הפועלות, אבל עם חינוך, זה העתיד של קירת מלאכי, זה המשאב החזק היום. ואנחנו בהתחלת הדרך, אבל עם מקום טוב. לכם תושבי קירת מלאכי, שבאים לגור פה החדשים, תובילו את המקום הזה למקום טוב, תהיו מבחינתנו הסניגורים שלנו בחוץ, קירת מלאכי מגיעה להיות במקום שצריכה להיות. וזה שאנחנו מבהירים היום במשרדי הממשלה, יש לנו אוזן קשבת היום. הם מבינים שקירת מלאכי דילגו מעליה. אין סיכוי שדלגו מעל קירת מלאכי. אין סיכוי כזה היום. בכל מקום שאנחנו צריכים לומר את המשפט ולהוקיע, אנחנו נוקיע. אז אני מאחל לכם, בעזרת השם, לך הקבלן, היזם, לכם התושבי קירת מלאכי, כל הפורום המדהים הזה והנכבד, שיהיה בהצלחה לקירת מלאכי, לחזון ועתיד חדש לקירת מלאכי. שנה מבורכת.
תודה רבה לראש העיר, מר אליהו זוהר, ואני רוצה להזמין בבקשה את עמי, שטרח ויגע, ועומדים לפניו. אני תמיד אומר לאנשים, העבר מוכיח את ההווה והעתיד. האיש שבנה, ואת האיכות שהוא בנה ברחובות ובעוד מקומות, הוא מביא כאן לקריית מלאכי. אגיד לכם את האמת, אני נרגש. באמת שאני נרגש, אני נרגש לראות כל אחד ואחד מכם. כבוד הרב, הרב אהובי, הרב יעקובוביץ', הרב אלחנן, כבוד ראש העיר, מהנדס העיר, נועם רווחה, ידיד הבנייה בקריית מלאכי. אני ככה מכנה אותו, באמת ידיד הבנייה בקריית מלאכי. ידיד היזמים, ידיד הקבלנים, ידיד כל אחד ואחד מתושבי קריית מלאכי, לא שום קשר לפלאג פוליטי זה או אחר, לעניינו של דבר ולגופו של דבר. כפי שהזכירו כאן, נכון, אנחנו כבר שנתיים מדשדשים, אבל ברוך השם התחלנו. אז אנחנו מעדיפים לשכוח את העבר, מעדיפים לשכוח את העבר, להתרכז בעתיד. ויש לנו ידידים טובים, כפי שציינתי, יש לנו ידידים טובים בעירייה, בראש ובראשונה ראש העיר, מהנדס העיר. אני לא יכול שלא להודות לחברים שלי מבנק דיסקונט. נכון, אומרים שהם ידידים לא עושים עסקים, אבל עם הידידים כאלה כדאי לעשות עסקים. באמת, אני מברך אותם שהם פה, שהם מאמינים בנו, האמינו בפרויקט שלנו, ומלווים את הפרויקט שלנו, וזה לא דבר של מה בכך ללוות פרויקט בקריית מלאכי. אז גם להם הייתה אמונה, וגם להם מגיע מלוא הכבוד. כמובן, ללקוחות שלנו שמאמינים בנו ושבאו לרכוש מאיתנו, ואנחנו שמחים שבאתם, ואנחנו בעזרת השם נעשה כל מה שניתן, שניתן לכם את הדירות והבתים הטובים ביותר שאפשר לתת. שואלים אותי למה אני לא משקיע בפרסום. אני לא צריך פרסום. אנחנו צריכים את הלקוחות שלנו מרוצים. לקוח מרוצה יביא לנו עוד לקוחות. בזה אנחנו מאמינים. אנחנו ניתן את הטוב ביותר ללקוחות שלנו, הלקוחות שלנו יביאו לקוחות אחרים. לפני שנגיש את רשות הדיבור לנועם, אני ברשותכם, לא חשבתי על זה, אבל אני אקרא לאנטולי, שהוא מנהל הפרויקט שלנו, שהוא יציג את הפרויקט. אנטולי, אתה פה? אז בבקשה. תודה רבה לכולכם. אני ברשותכם אקרא את הנאום הקטן, מה שכתבתי, כי אני לא סופר, אני מהנדס, ואני כל כך מתרגש, אז החלטתי שאני אכתוב כמה מילים. גברתיי ורבתיי, שכונת מגורים חדשה הולכת ונבנית בשכונה הצעירה בעיר. בשעה טובה ומוצלחת, מתקיימת הנחת אבן פינה למתחם מגורים החדש שהולכת להקים חברת א' עין אלימלך, שכונה אקליפטוס. חברת א' עין אלימלך היא חברה ותיקה מאוד ומצטיינת באמינותה. החברה ביחד עם הצוות מתכננים מהמנוסים בתחום ובעלי מוניטין גבוה, משקיע הרבה מחשבה בתכנון פונקציונלי של הדירות, בניינים והפרויקט כולו. הפרויקט מכיל 170 יחידות דיור, מתוכם 4 בניינים מדורגים מ-7 עד 3 קומות כל אחד, ו-14 קוטג'ים ברמה מאוד גבוהה. כל בניין רבי קומות הוא מכיל 40 יחידות דיור, בנות 4 עד 5 חדרים. כל בניין מורכב משלושה אגפים נפרדים בגובה שונה. בכל אגף יש דירות גן עם חצר פרטית צמודה, דירות פנטאוס, כמובן חדר מדרגות ומעלית. היישום, הפרויקט צפוי לסייע... בכל בניין שלוש מעליות. בכל בניין שלוש מעליות. הפרויקט צפוי לסייע במתן מענה על הבעיות הדיור לתושבי העיר ולכל מי שירצה לגור בשכונה חדשה ואיכותית, שכונת האקליפטוס. חברת א' עין אלימלך תבנה את הפרויקט באיכות גבוהה ביותר. חברת בוחרת בקפדנות כל חומרי מניין ופרטים בעלי תו תקן בלבד. צוות ניהולי, הנדסי ושיווקי יינתן מענה לכל מי שירצה לגור בפרויקט שכונת האקליפטוס. תודה.
אני רוצה לומר לכם שאנטולי הוא לא איש מילים, הוא איש מעשים. אנטולי, כמו שאתם רואים אותו, הוא היה דיקן הפקולטה להנדסה בריגה לטביה, בווילנה, באוניברסיטת וילנה, יהודי שיש לו ניסיון עצום בניהול אלפי, פרויקטים של אלפי יחידות דיור. וכאן המקום באמת לומר, עמי לא חוסך בכל המשאבים להביא את האנשי מקצוע הכי טובים ממשרד האדריכלים שלנו, בר הרשקוביץ, שכאן המקום להודות להם, וכל הצוות שמלווה את החברה מאנטולי ווולרי מנהל העבודה, ואנחנו לא חוסכים בכלום, לא לחינם, גם אנחנו מתחילים כאן את הפרויקט לא בבנייה של הבניין, אלא קודם כל במעטפת, באמת לתת פתרונות, לא עלה אתכם בבעיות המקצועיות וכל הדברים, אבל לתת את הדברים הטובים יותר, באמת את האיכות, כמו שעמי בנה, מאות יחידות דיור בשכונת היובל ברחובות לאוכלוסייה, בעלי מקצועות חופשיים, עורכי דין, רואי חשבון. זה לא נקרא לזה אוכלוסייה של קריית מלאכי. ואת אותו איכות אנחנו בונים כאן. אני רוצה לסיום מסכת הברכות להזמין את נועם רווחה, מהנדס העיר החדש שלנו, למילת ברכה. טוב, מה שאני רוצה להגיד לכם, לא התכוונתי, ואולי אסור לי, אבל אני בעברי לפני כ-15 שנה רכשתי דירה אצל עמי, אני, מה? בשכונת היובל ברחובות. זאת הייתה הדירה הראשונה שרכשתי, ואני במקצועי אדריכל עברתי על כל שכונת היובל שהיא שם מרובה בהמון פרויקטים וקבלנים, וזאת הייתה, זה היה הפרויקט הכי מוצלח בעיניי שהיה. הפרויקט נבנה באיכות מדהימה, באמת. כשמכרנו את הדירה, מכרנו אותה מעבר למחירים של השוק שהיו שם, ואם הוא יבנה גם עכשיו ככה, אז, ומי שזה, אז זכיתם. תודה, נועם. לסיום מסכת הברכות, ולפני שאנחנו ניגשים, יש כאן איש יקר, נכדו של רב אריה לוין, הרב אלחנן יעקובוביץ', לא נטריח אותו לעמוד, יברך, רבו המובהק של עמי, יברך, בלי לקום. האיש הזה, כולם מכירים אותו. כי רק ניגשים ליד בית הכנסת, כבר הוא נרגש, וכולם מכירים אותו. אז הוא רוצה שאני אעבור לפה, כנראה שהוא רוצה שאני אביא לפה את כל, גם את הסבא שלי, כי הרי הכוחות הם מעבר, מעבר לגבולות, הגבולות שלנו אנחנו רואים, אז באמת יהיה ככה, כמו כל מה שהוא רוצה, את כל הברכות שהוא מתעתן, אז אולי יקום ויבנה, יקום כמו שצריך, אבל זה הכי טוב. תודה רבה, כבוד הרב. כאן המקום להודות לכל אישי הציבור שהגיעו, סגן ראש העיר מר חיים שטיינר, ממונה על האירועים ועל התחבורה בעיר, מר שלומי מלכה, ממונה על החינוך. אני חייב גילוי נאות. את רחובות בנינו לא לבד. אחי, אבי, יהודה שמחוני, האמת חייבת להיאמר. אני לסיום המסכת הברכות, עורך דין שמלווה את החברה, אני צריך להזמין אותו, ידידי, עורך דין מאיר אגר, למילות סיכום, ואנחנו ניגש לטקס. טוב שם טוב משמן טוב. אני רוצה לספר לכם סיפור, אני הלכתי פעם עם עמי לטיול ברחובות באחד הפרויקטים. הסתובבנו שם עם יזם, שהיה מאוד מאוד מעוניין להשקיע בעמי. וכשנכנסנו שם לשכונה, אולי זו השכונה שלך, הסתובבנו בבתים, ושאלנו אנשים מה הם אומרים על הבנייה, מה הם אומרים על טיב העבודה. ואנחנו פוגשים אנשים, ואחד אחרי השני, אחד פוגש אותנו בחדר מדרגות ואומר, תשמעו, אם אתם רוצים לקנות דירה, תקנו רק פה זה בניינים שבנה פה איזה קבלן אלי מלך, רק פה תקנו, כל השאר יש להם ליקויים, יש להם זה, פה זה הכי טוב. ואנחנו הולכים לעוד דירה ועוד דירה, ואנחנו הולכים עם עמי ואף אחד לא מזהה אותו, אף אחד לא מכיר אותו ולא יודע מי זה. וכשאנחנו מצביעים ואומרים לו זה הקבלן שבנה, אז הוא אומר זה אחד, כן, עמי בענוותנותו אומר שהוא אחד מהשלושה שבנו, אבל הוא בנה והוא גם פה יבנה
ואחיו אבי מצטרף אליו ועוזר לו ותומך, לו ותומך בו כל הזמן. וכשסיימנו את הסיור, אומר לו היזם שהיה איתנו, אם לא הייתי רואה את הספונטניות, הייתי בטוח ששילמת להם מראש. ט"ו בשבט זה חג האילנות, כמו שכולם יודעים. הרבי כותב שבאילן יש שלושה מאפיינים. יש את השורש, יש את גוף האילן, שזה הגזע, הפירות והגזע, העלים והענפים, ויש את פירות האילן. אנחנו היום נמצאים פה בשביל לטמון את השורש. כשהשורש חזק והוא מונח על ידי כבוד המורה דאסרה ובנוכחות קהל עצום שמקיים את הנחת אבן הפינה, אז אין ספק שהשורשים הם מספיק חזקים והם יהיו מספיק חזקים, ואז עמי ואנטולי וכל הצוות המורחב יבנו את גוף העץ כמו שצריך, והפירות של אותו עץ תהיו אתם הדיירים שיגורו פה ויבנו בתים לתפארה, בתים על יסודי התורה והמצוות. ואני רק אסיים בברכה אחת שהיא מתאימה גם לך וגם ליום. אילן אילן במה אברכך, שכל נטיותיך יהיו כמותך, שכל הבתים שבנית יהיו כמותך, בצניעות, בענווה, וגם בטיב והאיכות. שיהיה בהצלחה רבה. אנחנו ניגשים, אבל אי אפשר בלי פרק תהילים לשלומם של חיילי צה"ל ולהצלחת הפרויקט, כמו שאנחנו מכריזים, בשם השם נעשה ונצליח. אני אקרא, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני יצילך ליד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וריח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך וברכה מעתה ועד עולם.